אנחנו לא יכולים לישון, רבותיי המשיח, הוא אומר, תנו לי להיכנס כבר. יאללה, פתחו את הדלת. הוא דופק. כמה זה מעצבן שאתה עומד בדלת ודופק ואף אחד לא פותח לך? תנו לי להיכנס, הוא רוצה להיכנס. לא פותחים את הדלת. כל דודי דופק, פתחי לי. כולם יושנים. פשטתי את קוטונתי. למה אתה לא בא לשיעור? פשטתי את קוטונתי, רחצתי את רגליי, יש לו תירוצים. מה אתה מבלבל את המוח, הכל בוער, קום. אומרים לבן אדם, שמע, הבית, קום, קום, הבניין שלך בוער באש, צא החוצה. זוז, אני עייף, החליפו שעון אתמול, אין לי כוח, תן לי שעון. מה החליפו שעון, ים טומטם, עוד מעט מחליף לך את השעון החול שלך, אתה הולך כנסים לך לחול, צא החוצה, יש שריפה, אתה תשרף. עזוב, שחרר אותי, תן לי לישון. אתה משוגע, הבית בוער. רבותיי, הבית בוער. הבית בוער, הכל דולק, אני לא מצליח להבין איך אפשר עדיין להישאר אטום ולראות שיורד עליך פגזים וזה להגיד לא, זה סתם, זה נשפח עליי טיפות של מים. זה ממש לא ככה, אנחנו חייבים להתעורר. וזה מה שהשם רוצה מאיתנו, רבותיי, ערעור תשובה אחד קטן, יכול להציל. מחשבה טובה, דיבור נכון. דיבור עם הקדוש ברוך הוא, תפילה. יהודי מקבל על עצמו להניח תפילין בצורה יותר רצינית מתמיד. הוא מניח, אבל אתה יודע, תמיד זה בשקיעה. למה? למה לא תניח תפילין בזמן? למה קבל עצמך לאט לאט להתחזק יותר ולהתפלל עם התפילין? למה? למה אתה לא יהודי? מה, אנחנו לא מספיק יהודים, אנחנו לא קרובים לקדוש ברוך הוא, ישראל עם קרובו. איך אפשר לבגוד באבא שלנו שכל כך שומר עלינו שנים?